אני מקווה שהבת שלי לא ראה את התוכנית. אנחנו רוצים לשתף, בשבועות האחרונים אנחנו מקדמים בתוכנית אג'נדה, לתת במה לאומנים ותיקים, ככה לספר על פועלם, לתת להם את הבמה הראויה, כשהם עוד איתנו, ולא להיזכר בדיעבד. דודי פטימר הוא יוצר מוזיקלי, הוא שם לעצמו גם מטרה לעידוד האג'נדה, זה הוציא להם קליפ עם אומנים ותיקים, כמו דפנר, מוני ועוזי פוקס וגבי ברלין. בואו נזכר בקליפ שהוא צילם. שמות ראינו שם, את ראית איזה אגדות? ראית את סוזי מילר שם? את ג'קי מייקה? זה יפה שדפנה וכולם. הנה דודי פטימר שמרים את הכפפה הזאת כבר מזמן. אם אין לנו עבר... אתם הייתם הראשונים שנתנו במה, אז כל הכבוד לכם גם. תודה ובאהבה, וזה רק בזכות, לא בחסד. אנחנו באמת מאמינים בזה. תדעי איתך כמובן, האגדה, גבי ברלין, רבותיי. והפרויקט של רביבו, מי שהתחיל, שרה לשרון וגבי ברלין, אתם הייתם בעצם שם הדבר בשירה הציבורית, נכון? לפי נצר, בוא נכון. לפי נצר, כמובן. לפי נצר היה הראשון, למעשה, הוא התחיל את זה עוד לפני כולנו, שר בציבור ביחד עם השקופיות, אחר כך כל אחד הלך לכיוון אחר. שרה לשרון הייתה עושה את זה עם שירונים, ואני לקחתי את זה, מה שנקרא, בתוך בתי קפה בתל אביב, מסעדות, באתי עם הגיטרה וישבתי. המקום הראשון ששרתי זה היה בחוף תל ברוך, קראו לזה מקום בחוץ. אתם הייתם אז, מתי? באיזה שנה, תגיד? 1984-5. אבל ההורים שלכם. אבל עד היום, נכון? יש לך עד היום הרבה שירה. היום אני מופיע כל שבוע, כל שבוע. איפה אתה מופיע? איפה אפשר לראות אותך? כבר תגיד שהצופים בבית שהתגעגעו. נמל תל אביב טוקהאוס. מקום נהדר. הייתם שם פעם? כן. אז אני פעם בחודש עושה שם ערב שירה, ובאים, החוכמה זה לשבת סביב שולחנות, ושותים משהו, ושרים. כיף. שרים בכיף. פותח כזה. קודם, לפני ששאלינו לשידור, אז טילטיל וגבי שרו פה. נכון. אם זכרוני לא מתאני, גם היית אצל רפי נלסון. נכון? לסייע לאמנים, קיבלתי פניות לגבי, אתם זוכרים שעוזי פוקס התארח אצלכם בשבוע שעבר? בטח. ודיברתם על תחנת רדיו נוסטלגית. אז קיבלנו פניות לגבי מיזם חברתי ש... למה הסתכלת על העניין הזה? סתם כך אתה חמוד. קיבלנו גם, קיבלתי פניות מאנשים שרוצים להקליט את האמנים הוותיקים בשעות אולפן על חשבונם. בסדר. ואמנים חדשים שרוצים לשתף פעולה עם אמנים. ואפילו הבאתי... יואו, אני רואה שבאת הקסטה, את זה, לא, היה בקסטה של גבי ברלין. רוזי, יופי. הקסטה הזאת זה לך וזה נקרא, אין כמו השיר הזה, ניגונר מלהיב. טילטיל, אתה יודע שטילטיל הוא נהג מונית, והוא בעצם מדבר, הוא פוגש את כל האנשים. אם הייתה תחנת רדיו, שבה אנחנו משמיעים את כל האומנים שאנחנו גדלנו עליהם, אומנים ותיקים, אני חולה על מוזיקה שגדלנו עליהם, אני מאוד אוהב, ישבתי ושוחחנו עליך. אני מאוד אוהב את כל השירים של פעם, מה שגדלנו עליהם, הנוסטלגיה, אני כל כך אוהב לשמוע, איך שראיתי אותך, קמת לחץ שיחת היד, עוד שנייה חיבקתי אותך, כי בא יש לי עודת איך לקבל את זה, אבל אני כל כך נהנה. קפוץ עולה עכשיו, טילטיל. לא, אני קפוץ עליך עכשיו, טילטיל רק מחפה, לא. כבוד גדול, כבוד גדול, כבוד גדול, כבוד גדול. לא, הוא צודק, זה לא נעים, כי הוא לפעמים הוא מחבק על צי, ואז הם מגלים שהוא מגיע להם לפופיק, זה לא... איך פעם אתה צוחק? לא התכוונתי לך. בוא נעשה ביחד את בת 60, יאללה, נו.
את ראשו של הגלבוע, מי שהוא צבע אדום. כי הגיע היום. איי, הגבעתרון, הגבעתרון. ספר לטילטיל שהוא צהוב בנשמה, למה צבע באדום? הוא צהוב? הוא צהוב? הוא צהוב. לא, הרסת. יש, אני צהוב. וגבי הוא אדום, ולכן הוא כתב. מרגי צהוב גם. למה אתה מכניס אותי כחלק מהעסקת חבילה? אנחנו יוצאים לאט לאט מהמשבר. אל תדאג. טוב, דיברתם על השירוע, חודש אירוע מיוחד למען אומנים ותיקים. כן, אנחנו בזכות הפרויקט והפניות קיבלנו הצעה להרים את הכפפה, את הפרויקט הזה, לבמות. להביא את האמנים שמשתתפים בפרויקט ועוד אמנים ותיקים שרוצים לקחת חלק, ויאללה, להופיע ברחבי. אנחנו מחכים שתעזרו אותנו. אני אספר לכם שהרעיון הזה באמת, שבא דודי עוזר לנו מאוד, והכי חשוב זה לקחת, אני בהופעות שלי תמיד מארח איזשהו אמן ותיק. ישראל גוריון היה לפני חודש אצלי בבית ציון אמריקה, צדוק סביר הופיע איתי. סוזי מילר הופיע איתך. סוזי מילר הופיע גם איתי, ותופיע איתי גם כן בתוכנית שלי בבית ציון אמריקה, שאני עושה פעם בחודש, שירים מסביב לעולם. עשינו שירים צרפתיים, סוזי תעשה איתי את השירים האמריקאים, ויש לי עוד עוזר אחד שבאמת עוזר לי בנושא הזה, רפי ניצחון. שמעתם את השם הזה? זה נשמע טוב. רפי, היה לו מועדון רפיס, מועדון מאוד מפורסם, אנחנו ביחד. גם בברלין, תודה רבה ובהצלחה על כל העשייה שלך, ותודה רבה לג'ודי פלטימר, אנחנו רואים, תודה רבה. ולא סמר, ולא דגל, ולא... ולא דגל, ולא... אבל רגע, חולים.